רואים את האוטו הזה המסוים, אבל הציור הזה של כל הרכב כאן וכל הגלגל הזה, יכול להיות שזה בסך הכל לקחו איזה גלגל מסוים וחתכו אותו, אבל יש איזה גיאומטריה מסוימת. אנחנו בביו יכולים לראות כאן את ההידן גיאומטרי, את כל הצורה למעשה, איך המערכת רואה את זה שהיא מציירת. גם עיגול פשוט שאנחנו נצייר, סתם עיגול, הנה כאן, ואני מעלה אותו קצת למעלה, אז ברגע שאני בחרתי באפשרות הידן גיאומטרי, אז אני רואה כאן את כל אותם חלקים, זה לא באמת חלק שאני קיים, אבל בעיגול רגיל, בואו תראו, בעיגול רגיל זה נראה ככה, ולא ניתן לזז. ברגע שאני הולך על ההידן גיאומטרי, אז כמו שראיתם, לא רק שאני רואה את כל הצורות האלה, אני גם יכול להתחיל ממש להתייחס אליהם ולעשות בהם את השינויים בצורות שכאלה. ואני יכול להחזיר עכשיו את עוד פעם את המצב הרגיל, וזה כבר הצורה החדשה, העיגול החדש שאנחנו יצרנו מתוך הסיפור הזה שעשינו איתו. אז זו צורה אחת שאנחנו יכולים לראות כאן צורות, בעזרת גם כל אותם הידן גיאומטרי שלנו. אפשרות אחרת שיש לי כאן זה נושא של הסקשן. אבל כדי לראות את זה, אז אולי קודם כל בוא נסלק את העיגול, נעשה קונטרול Z מספר פעמים כדי שהעיגול ייעלם, וגם את הקטע הזה אפשר לוותר. אז מה זה סקשן? סקשן זה, מי ששכח, יש לנו את האפשרות הזאת כאן, שאנחנו יכולים לחתוך את האוטו בכל מיני חתכים. בוא נעשה חתך של המנוע, צורה שכזאת, ונכניס אותו קצת פנימה, לראות איך בנו את האוטו. אז כנראה הוא לא נותן, כי האוטו עצמו, רגע, הנה כאן. אז זה צורה אחת. חשבתי שיש איזה בעיה, אני רואה שאין בעיה, הכל בסדר. אנחנו תופסים כאן את ברגע שזה הופיע, הנה חתכנו. וככה זה חתך של האוטו כמו שהוא נראה. אנחנו בביו יכולים להגיד לו, אל תראה לי את אל תציג את כל הסקשן הזה, ותחזיר אותו. ויש לנו פעם נוספת את הסקשן קאץ, אל תציג. למעשה שני אלה, אם הסתכלתם על כל הדיסקים שלי, כל ההסבר, אז יש כאן בטולבר, יש את הנושא של סקשנס. ובדיוק אני מדברת על שני האיקונים האלה. זה אותם אפשרויות שיש לכם שם בתפריט עצמו. זה לכאן. דבר נוסף שאתם יכולים לסלק, האם אתם רוצים לראות את האקסס, את הצירים עצמם. אם לא בא לכם לראות, אז אפשר לסלקם, והתמונה היא כאילו תמונה עצמאית. ככה במישור. ודבר אחרון, במידה ויש לכם קווי ישור, קווי אישור זה אותם קווים שבעזרת הסרט מדידה אני מודד מנקודה מסוימת במעלה והחוצה. הנה כאן, צורה שכזאת, ואני יכול למדוד לפי מידות ולצייר בהתאם וכו'. לפעמים יש שברוב הציורים יש באמת כמות אדירה של קווי ישור שכאלה, ואז אפשר לסלקם כאן את הגייד, לא לראותם. אפשר גם למחוק אותם בתפריט האדיט, יש כאן למחוק את הגייד. אז זה...